שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכי. לחיים, לחיים. אז מה אני אומר את זה? שאנחנו לומדים אותו וגם בימים הבאים נלמד אותו. אז זה מה אני אומר מאוד מאוד מיוחד. למה? כי זה מיימר שמבוסס על מיימר של הרב הקודם של חב"ד, של הרב, והמיימר האחרון שקיבלנו מהרב, מיימר ביאת ותשובת תשמ"ב. זה בעצם המיימר האחרון שזכינו לקבל מהרבי. אז בעצם המיימר הזה זה מבוסס על המיימר הזה. המיימר הזה הוא מבוסס על מיימר של הרבי הקודם. כתוב במגילה וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות. והרבי הקודם הוא מבאר במיימר שלו שהם קיבלו את מה שהם התחילו במתן תורה. וזה שהם אמרו, נא אז זה היה רק ההתחלה, אבל לסוף הגמר זה היה בפורים. וזה לכאורה פלא. למה? כי במתן תורה, אז בני ישראל הם היו בתכלית האלוהים. גם בגשמיות, בגשמיות. למה? כי אחרי שהם נשואים הרביצו להם וסברו להם איברים בגוף. אז במתן תורה, אז מי שהיה חרד חזר לשמוע, ומי שהיה עיוור חזר לראות, ומי שהיה נכה, הוא קם פתאום והלך. ודרך אגב, נמשיך במיימר. אז זה אמרנו על הגשמיות, עכשיו על הרוחניות, שהדרגה אז יש שם גילוי אלוקות בדרגה הכי נעלית. אוקיי, ממשיכים.
רבי מלך אסופרוס אומר, פתח את יהודה. גם בגס מיות וגם ברוך מיות. ואף כאן בזמן שמתן תורה, כשמבטח את האלוהי. אז זה היה רק התחלה. החלו לעשות. אבל ובזמן גזרת המנוק בפורים כשהם היו בתכלת הספרות אז הם כמעט מה שהם התחילו במתן תורה. ומבואר בתורה אור של האדמו"ר הזקן הרבי הראשון של חב"ד. אז מה כתוב בתורה אור? כתוב שמה ככה. כתוב שמה שבזמן הגזירה של המן היהודים אז אף אחד לא חשב עכשיו לבוא ולהגיד זהו, אני גוי, כל המשפחה שלי הם גויים, טבלנו במקווה של הגויים, זהו. אם הם היו אומרים את זה, הם היו נשאלים. אבל היה להם עד כדי כך מסירות נפש שהם לא עשו את זה. וההתעוררות של המסורת נפש שלהם זה היה על ידי מרדכי שהוא היה משה רבינו של הדור שלו. הוא היה מסובבנו של לדון שלו. וכתוב במדבר אבל כזאת ועשב את הנקוד של בית לבן ללמוד. אז אם אתה כתוב במדבר כתוב במדבר ככה שכשמרדכי יהודי הוא אסף 22,000 תלמידים לרבי יעקב היה 24,000 ולמרדכי היה 22,000. למד איתם תורה בסתר ואז פתאום המן הגיע. ומרדכי אמר להם תברחו שלא תשרפו בגללי ותמותו בגללי. אז מה הם אמרו לו? הם אמרו לו ככה. הם אמרו לו, אנחנו איתך בעין סוף המים. אנחנו איתך לכל החיים.
זהו, וקיבלו על יורדים את הצריך הזה לעשות. אז תיילים בתוך נפש. ובאות בית ובאות בית אז הרבי הוא שואל שתי שאלות. השאלה הראשונה זה מה זה נוגע לנו פה שהתעוררות המסורת נפש שלהם הייתה דווקא על ידי מרדכי. מי זה מעניין? מזה מעניין וצריך ביור במה שכתוב בתחילת המאמר שגי שבמתן תורה בני ישראל הם היו בתכלית אלו ובזמן הגזירה הם היו בתכלית הספרות גם ברוחניות וגם בגשמיות ושתיהן זה גם וגם ולכאורה ליל הדיוק שבמיימר שאיך ייתכן שבזמן שהם היו בתחלת האלוי אז זה היה רק ההתחלה ומתי שהם היו בתוכלית הספרות. אז דווקא הייתה את הקבלה. ולמה הוא מביא במיימר שהאלוהים שבזמן מתן תורה והספרות שבזמן הגזירה זה גם היה בגשמיות. עוד גמל, ואין נוסף לדיוקים שאמרנו מקודם, אני צריך להבין גם את התוכן של הביאור של המיימר. שזה שבקרים אליי יורדים היה בזמן הגדרה. זה בגלל שעד היה להם מסורת נפן יותר עומסת ולכאורה עכשיו זה כבר השאלה השלישית הרי ברובם כל הרי הרוב של המצוות כתוב וחי בהם
חוץ מהשלוש מצוות שלו, זה כבר יעבור. אבל כתוב בתניא שהטעם הזה שמשה רבנו הוא שיבה את הדור שנכנסים לארץ להגיד של פעמיים בשם שמע ישראל. כדי לקבל עליהם עול מלכות שמיים במסירות נפש. ובהמשך האות הרב אומר שבשתי זמנים היה מסירות נפש בישראל. זמן אחד היה בחנוכה והזמן השני היה בפורים. עוד דלת רבן דבר שמיידוע שחידוש זה נתון תרם לגבי התורה והמצוות שהיו קודם מהטנטורים, ושהמצוות של האבות בכלל לפני מתן תורה זה היה רק ברוחניות. בנוסף לזה שכמה וכמה מצוות הם קיימו רק ברוחניות, כמו תפילין. שנזכר במצוות מצרים, ועד עד לא היה עדיין התגלות ממצרים. עדן, לא ראה את הגלות של מצרים. וגם לא, לא, וגם היה את המשחת הקדוש רק ברוחניות ולא בחפש הגשמי עד מתן תורה. למה כדפני מתן תורה מעדת הגזירה של ימינים הם לא יורדו ולמטה לא יעלם. ולכן לא היה את החיבור של קדושת המקווה מדבר בגפני. אבל מתן כאן בקיום המצוות שאחרי מתן תורה שבטלה הגזירה אז נעשה חיבור של הדבר הגשמי עם הקדושה של המצווה.
וידעה שחיבור בין דברים הופכים ועל ידי עניין שלמעלה משניהם. אז מזה מובן שהחיבור שהליגיוני והתחתונים שנעשה במתן תורה ועל ידי זה שבמתן תורה הייתה המשך התורה סוף שלמעלה מהגדע למעלה מטר. הליגיוני והתחתונים וכל מובן שבמצוות שלך עם התנתוי רגים מליניינים התחתון שרה גם לאחרי מתנתורה שהדבר הגעת מסבמקיימים את המצווה אז נעשה החפש של המצווה. לא, לא נהפוך לרוחני. העליון שורה גם לאחרי מתן תורה. כשקדושת המצווה היא נמשכת ונקבעת בדבר הגשמי. אז היא עניין רוחני. והביטל של דברי הדין והתחתון דין של דין והתחתונים מתחברים גם זה עם היותם הפכים ועל ידי ביטל הגדר שלהם שנעשה על ידי המשך אותו סוף שלמעלה מתנהל. שלוש יגנים האלו יגן דוגמתם גם בקיום המצווית. נשאר כשאדם מקיים את המצוות בדרך מצוות הנדים במדע, אין מחמת הרגל. שהוא כל כן, כיוון שהרגל נועד כבר טבע. קיום המצוות שלו ומצוות טבע הגוף ונפש הבאמית תחתון של האדם וכשמה קיים את המצוות בגלל שהוא ותוקדש ברוך הוא ויפעל לדווקא באמת קיים בקיום ובמח פקודים
שהם במה חברים תמרקו, כי אם המצוות שלו הוא משתת נשמת, הנפש נלוקית. אלי זון שבאדם, הוא קשם מקדם את המצוות לזמן, לא משתת התועלית. תוציא לו על ידי זה גם לתועלת רוחנית, אלא מצד זה המצוות עם הרצון שלו. כי עם המצוות שלו, ולא מצד המציאות שלו, גם לא מצד דני נשמת, אלא בביטל. שכל העניין שלו הוא רק לקיים את הרצון העליון. אותי ויצלר הוסיף שאסור הסדרגים מלופנים אלו בקיום המצוות הוא כגם במצוות עצמם יש שלוש עניינים כדוגמת השלוש האופנים שבקיום המצוות והעניין הוא דנתינות המצוות למטה וכמאמר הזל לא ניתנו המצוות אלא כדי לסרף בין תבריות היינו שכוון לבין נתינת המצוות היא לא רק בשביל המצוות עצמם אלא גם בשביל הבירור והזיכוך של כוחות ואיברי האדם שמקיים את המצווה. ובשביל הבירור והזיכוך של הדברים שבעולם שבהם מקיימים את המצווה ויש עניין נעלה יותר במצוות שהן מצוותיו של הקדוש ברוך הוא כדעת רזל על הפסוק מוקדם ליעקב חוקו משפטו לישראל מה אשר עשו מה גם לישראל לעשות ומשדש עצמי מצד מקיים את המצוות קודם לפני שאמור לישראל לעשות ומצד עצמו מצד למעלה וכמובן גם בזה שרמח פקודינן והמח חברים דמרקי. כמו שאמרנו בתיאות הקודמות, רמח מתעשיין דרמח חברים דמרקי. בגלל שהמצוות הם מעברים שלו כביכול בצד למעלה. הוא מצד למעלה ועל ידי שישראל עושים את המצוות שהוא עושה הם הולכים בדרכם של הקדוש ברוך הוא.
ועוד בוקרים פרובלת איזה נמתח חיות לאדם שמקיים את המצוות. כמו שכותבתו היא יעשו אותם האדם וחי בהם. כעל ידי נשיאת המצוות ומתדבק בקודם ברוך הוא. ועל ידי ואתם מדבקים בעצם את זה ככם עד לכם כולכם העין. וכיוון שעניין זה שבמצוות שהם דרכם של הקדוש ברוך הוא על ידי זה שהקדוש ברוך הוא זה שבעצם עושה את המצוות. ולמעלה מצליח אותו למות. לכן גם החיות שנמשך לאדם שמקיים את המצוות או חיות מבחינת סבל, סבב כל המין וממה לכל המין. זה מצד עצמו הוא קדוש ומובדל מעולמות ואף הפרקנו על ידי קיום המצוות ובחי בהן בחיות פנימי. אמנם גם זה, אמנם גם מניין זה, שבמצוות הוא בדרגה שיש בה סיור, ולכן המצוות שבדרגה זו הן בהתחלקות דרכי הוויה לנשן רבים. רמח רבים דמלכי. דאם סוח עשה את זה לכל מי ש... זה המשך עושה על ידי כל מי שימשך פרוטי. דוגמת כוח הראייה בעין וכוח השמילה באוזן. ולכן שייך שאדם יהיה יעשה את המצוות שהקדוש ברוך הוא עושה. הלוואי עלינו. למה כרמח האיברים שבאדם התחתון הם כביכול בדוגמת הקדוש ברוך הוא. נעשה אדם בשמנו קדמותינו, נעשה אדם נאמר בבואך. שיהיה נדעי יותר במצוות
ואת המצוות הם רצון עליון, הרצון שלמעלה מהטעם. וכיוון שהרצון שבמצוות הוא המצוות בסופו, למעלה מרחמה חברים. אבל כיוון שהרצון שבמצוות הוא למעלה מנרוך מהאדם התחתון שמקיים תמיד ו... ובכל זוכן מדין שלו למעלה מהציוד הדמיון לכן לגבי דאגתו כמו שמצד עצמה אין אדם התוכן מקום והבית דבית היעדר תפיסת מקום ובית לבנתין, וגם לאחרי שישנו עצבי לאדם ועל ידי זה הוא נעשה משיעות. כל משיעות ילך למלות השיבוי, ועל ידי שהוא נמל את השיבוי מתחבר ומצב אל לב של סבתא וחיבור. אם המצווה שלמעלה ממנו בעין הברוך ונגמר את השיעור הזה בתקווה גדולה עד לפני פורים נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובאר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף עמיד ממי לחיים ולברוכים.